חזק ברוך, בוקר טוב. עוד נכון מקים הסני. אדם בוער. אגה יקס, אגה ברחום מגות ומתוני ברוי או מגויה. בשאר תקי אגה המוע מנמי חלוי מנושה. אגה מה חוז מחלקי סאוכרה. donc alors on va faire c'est le mafra beton ne beton ne beton ouais toi tu peux نخرا مرة ترى ذكي الشميع برخا مخبرون متقبل لما وريخ لرسي ياخذ برخا قاموا يتقبل لرسي بوني عميد اخر برخا خبره وشوف نبلاغ ذاته شلو يقول عيرو صوت كلام انه رشاي الى خيال لتقوم ما هو تركي أمرهم تمام برخا السبع comment on a gagné OK maintenant si c'est bon c'est dans ce que on va que pour le khata Hachem pour le priet bon on est où là il y a un mec c'est le monde on va dire prava amana بخان prava tu es d'accord اقعد donc اقعد خذ بالحلوه يا قال واخرى правильно والخلاص طالما ماشي رغم كده بالذات اللي يحكي خيبان Прикусить и съесть. Прикусить, да. Прикусить. Что ты комен муфти? Кто сказал, кто слушал? Добавь. Кто сказал и кто слушал? Обои. Обои, кто слушал? Даже кто слушал. Он же Омин сказал. השומע ברכה מחברו, מתכוון המבדח להוציא ידי חובה ברכו, חודי ג'ורש אוהב בחיי ברולה. וגם הוא מתכוון לצאת. וענה מן אחרי ברכה בחברו, ושוב עומד מפתח חוזי, ושוב נבלח בדעתו שלא לאכול את חסות כלל. אינו רשאי אלא חייב לטעום כלשהו כדי שיתחלי ברכה עליו. לא תהיה כברכה לבטלה חס ושלום. וכן אינו רשאי להחזיר ולאכול את עצמו. חי מגוד במעשה לברכו מרומה. נט. רס וזו עומד מפתי ביד, חוט וחאו, ביד צחוי ביד. Потому что он ради него делал. שמאחר קיימה לשומע ועונה, גם עונה אומן הרי הוא, כמוצא הברכה מפי. עוד מגיגוש לקונה, גופתק, כמות החלש גופתק ברכה. ברכה היה לא גופתק. לכימן גוש קרדה, כמות המחרודה גופתק בה. ואם ימלא אחר את זה חביק ברכה כללה. עוד זה אגב מה מגבי המחרודה ברכה מגומה. בוא לחתו השם בולפי העץ, ברכה לא בתלה. ברכה לא תלה קרי. חס ושלום, ויני בהם פרעה ונעמי פסיעו שבורדם בעדין. בתפרי, מה נביא חמסי יכולם? חכה פריקוסי. מה אומרים אלווה? כל סוסי, שמו כתב מה אומר בכתב. אנחנו מאמרים לפני אמור בכתב, מה תגרוע אצלנו? Не, все, добром не амишбе. Значит, два человека сделать должны кого, но он меня вытаскивает, а я говорю на него барахо, правильно? Да. А потом, если он Омин сказал, он должен обязательно съесть аэт, если на аэт. Омен гуфтак, на хорде. Я барахо гуфтак, на хорде будет пишем Куран. Это прикусить надо. Обои должны прикусить. Да. Понял. Понимаете? Кстати, хочешь говорить, хочешь правильно, да. У меня вопрос в отношении к детям. Вот, допустим, я даю ребенку ребенку, Да. но он не хочет кушать. Значит, если я сам покушу, быстро выходит, да? Да, бача это не проблема. אומרים נגויה проблем нет, правильно? אגב, המודדים אותם אומרים נגויה проблема אסל. Проблема остава. Tu барахо на гуфте. זה לא מכורינה. А что барахо гуфтак? הוא חולש בגוף. Не. Кого надо объяснить? רבותיי, еще раз. מה המחרם חוזר? כי מנש רוברורי. חלש בה. מה שולחון ברחון בגומה? יום ברחון מדונה. יום חודי איש כמם בכל בורגל סודה. אלמייתי, הוא בא שמו מגיע חייל, ומה קורונה בא? מה משמעו קורונה? בונה שמו דבר קורונה בונה. שמו ברחון מגד, מה אומרים מגו? אגן מה חוזר, אומרים מפתם, נחור דם, תראו מגיע תו ברחון לבצע לקרים. מה לא ברחון מפתים מה? נרתו אומרים מפתים זה. בועד יחד סחורי. יורדים ברחון מפתגי, בועד יחד סחורי בועד. רומי חוזר, מישהו מסופק אם חייב לבנך על איזה ברכה או אינו חייב, רשאי לשמוע בברכה מפי חברו שהוא חייב. מה חוזר בתורה? מי זה ברכה ופתאום לא ופתאום מה? דיו ברכה ופתאום מה דיו מראה? נמתונה. יאי מפרעה ודיקה תוקם כביעה אבל לא מג'וי, אינה ברכה ודינם שם חול מן הפרמה. Здесь тебе есть право ופתאום пожалуйста. А? Женщина, просто это опрос женщина, я думаю, да, потому что и нам драбанан, понимаете? Поэтому, Одам Баай Бархазан Болшигим Рахуфтам. Окей, последний ботай. אין אומרים אף על פי שיצא מצום מוציא ברכה במצפון. אבל הברכות השבח, כגון תפילת הברכות, קריאת שמע, ברכת אשר צר,
או אשר יצא לברכם בדין, או עושה מעשה בראשית, הגומל. זה מי שבלך ובלך ויוצא ידי חובתו, אינו רשאי לחזור לברך יוצא חברו את חובו. מה נשאר רבותיי? מובטם כי ביתו לחוזי עם אדם מנה ברורה. אוקיי, ליקין. אבל בברכות של שבח, כגון תפילה על ברכות קריאת שמע, או ברכות אשר יצא לאדם בחוכמה, או אשר יצא לתחיל בדין, או עושה מעשה בראשית, הגומל, בכל כסף הזה, מי שכבר בירך ויצא ידי חובתו, אינו רשאי לחזור. מה החוזר? פרימרנה, אשר יצא לגופתם חוזר. הוא מגיע. אברהם, אשר יצא לך, דבר מה? תוכל תואר להפתיקו. А он же не пошел. Он не пошел. Нет, он же сказал и пошел, сказал брахот. Сейчас двумарта не метоне, понимаете? Гомель бахот, что мы говорим гомель бахот. Тфила бе, ода брахот, гомель брора, правильно? Да. Вот гомель бачи гомель бе, ма уже хози гомель уфта, правильно? Хози, бо зрам гомель га, зрам гомель га. Ака хози бади мангу ки, бурда хай туман бо ябрик брахот не метоне. وقتی که من گمل افتم که ورا میکنم تو لوکی خوزیر ما میتونم زرم پروگرام گمل به اسمت ویوم بینی ولی که زرم خوزیر عمده اسرائیل میگه مردخای خاطر تو نرفت نه بودیم سر میگه تو نبرو میتونم برده نمیتونم Женщина должна находиться в этом помещении, правильно? Да. Не, он же не был, он говорит. Я в Израиле не Жена была там. понимаете? Или моя жена была в больнице была. Она должна была ходить гомель. ما أنا بدم بالي سويت أنا رفتي مانكو. ترى أنا يجيب أتخذ أنا نيمت برا دم ويكيد برحم تام. ما عمل